אבא, האם אתה מוכן לדרוק 30 זריקות? 3, 4, יאללה, מתחילים! אלא, אבל זה כיכר זה לא... יאללה, צד. בטוח? כן. אחד מאחד. איפה, לא דיבר. לא. אחד משתיים. אחד משלוש. אבא תתעורר! אחד מארבע. סד, סובב את הסד. אחד מארבע. למה דיברת על תוכלי להזריקה? טוב, נו, נגיד. ברי, אתה אוהב אותה רטובה? מי? ביצה? ביצים אני לא אוהב, אני אוהב ברטוב קצת. נו, דבר ברור. רטוב. רטוב. יאללה. עכשיו אחד, עכשיו בעצם זה התחיל. שתיים אחד. עכשיו עכשיו זה היה חימוש. אבא, שתיים ושש. לא, זה היה עכשיו דעה חיוב, עכשיו התחלנו. אפס מאחד. אפס משתיים. כדור, מה זה כדור? אפס משלוש. רגע, בדיוק דיברו בטלוויזיה. די. לא, באמת. לא. אני אומר משלוש, דיברו בטלוויזיה. ממש לא. אבן משלוש. יואללה. אפס מארבע. לא? לא, אפס מארבע. אפס מחמש. אתה עזרת את הסל, אני כבר... מה? סבבה. אבא, מה יש לך? עכשיו. מה? אפס מחמש? אפס משש. אבל מה יש לך? 30 זריקות! עד עכשיו, האמת, עד עכשיו זה היה כאילו, זה אני. רק רציתי לראות אם אתה ערני. עכשיו תראו את אמא עובדת. כפיים. ואת הקטן. יאללה. שים לב, מתחילים מעכשיו. יאללה. אפס משתיים. שמע, אבא, אני שולח את זה ליעל. זה כמו תום צ'מברס עם אפס מארבע עשרה. אני שולח את זה ליעל, אבא. יאללה. אחד משלוש. שתיים מארבע. שלוש מחמש. יאללה! שלוש משש. לא, ארבע משש. היה שלוש מחמש. ארבע משש. יאללה! חמש משבע. חמש משמונה. החטאת? לא. חמש משמונה, עכשיו. חמש. רגע, אבא, שש מתשע. מה? שש מתשע. תגיד שלום. תראו אותי. הבריקה המכריע. אם אני קולע את זה. מנצ'סטר יונייטד לוקחים את אליפות העולם. אתה בטוח? כן, יש להם בגמר נגד בוסטון סלטיקס. יאה! יאה, וזה נגמר. תודה, ביי, שבת שלום. וואו, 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 וואו.